אני רוצה להודות לך, איפה אתה? אני רוצה להודות לך על השאלות ועל הדאגה לזכויות אדם. כפי שאמר בית המשפט העליון, זכויות אדם לא נעצרות בין חומות בתי הכלא. ואני במשך שנים הצגתי לא מעט עצורים ואסירים, ואני חושב שבסופו של דבר, כמו שאמרת ואמרת נכון, אסירים, צריך לשקם אותם, לפעול ניסיון להחזיר אותם למוטב. כמובן, אני מפריד, אני מקווה שכולם יסכימו איתי שיש סוג אחר של אסירים, אותם אסירים ביטחוניים, השם המכובס, צריך להגיד את האמת, אותם מחבלים בבתי הכלא שערפו ראשים ורצחו תינוקות ואנסו נשים. ואני לא, אני יודע, רק אני רוצה שהדברים יהיו ברורים. לגבי אותם מחבלים, שום שיקום, שום מדיניות של הכלה. תראה, האמת היא, 9 חודשים מאז שאני בתפקיד, אני אמרתי וחזרתי ואמרתי, אגב, לא פעם זכיתי לקיתונות של בוז מהאופוזיציה למדיניות שלי, שצריך להפסיק את הקייטנות ולהפסיק את מה שקורה בבתי הכלא, ואני שמח שהיום כולם התיישרו, כולם נהיו בן גביר, וטוב שכך, והמדיניות מחלחלת. אבל לגבי העניין של הביקורים שאמרת, אני בהחלט חושב שצריך להחזיר את הביקורים הללו לשגרה. אני מזכיר שאני מבין מה קרה מהשביעי לעשירי. אומר זאת שוב, השב"ס נכנס לכוננות, משטרת ישראל עובדת במתכונת חירום. שני הגופים האלה צריכים לפקח על הביקורים, שני הגופים האלה צריכים למעשה להוביל את הביקורים. אתה לא יכול לצפות משב"ס שהכתפיים שלהם כל כך עמוסות, כל הסיפור של האסירים הביטחוניים, של המחבלים, של הנוחבות, עם כל הסיפור של להתגונן בתוך בתי הכלא. תבינו, גם זה עשינו, להקים כיתות כוננות של שב"ס בתוך בתי הכלא, לפעול במתכונת כזאת ששב"ס ידע להגן על חומות בתי הכלא. ולכן כל זה עבד בחירום. היום המגמה היא לנסות להחזיר כמה שיותר לשגרה, ואני מעביר את ההנחיות האלה. ושוב, הדיון שנערך אתמול לא נערך בחלל ריק, הוא נערך אחרי שאני הנחיתי ואמרתי, חברים, בואו ננסה להגיע כמה שיותר להחזיר את הדברים לשגרה. הוא הדין בנושא של ההתייחדויות, וגם כאן אני אומר בצורה מפורשת וברורה שאנחנו צריכים לנסות להחזיר את הדברים כתיקונן, אבל עדיין צריך לזכור שמתכונת החירום נמשכת, וגם את זה צריך לזכור.